הנרי קיסינג'ר היה נשוי לאישה מאוד מאוד נחמדה, צד השני של המטבע, אם איני טועה באיזו תקופה הוא התגרש, הוא התחתן עם גויה. עכשיו, אבל לא משנה, לסיפור זה לא משנה. הדבר שעניין אותי, שהאבא של הנרי קיסינג'ר, שהיה אחד ממתפללי בית הכנסת של ברויר, כשקיסינג'ר קיבל את המינוי של שר החוץ, האבא קיבל עלייה מיוחדת אצל ברויר, ונתנו לו תואר חבר, וקראו לו לעלייה, יא עמוד חבר, דה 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 דה, בן, whatever. זאת אומרת, כולם הכירו בעובדה שאחד מהם הגיע כל כך רחוק. אוקיי, אז סיפרתי לכם כבר על ריבקוף. סיפרתי לכם עכשיו על קיסינג'ר. אבל עכשיו הכי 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 מעניין. אנחנו מגיעים עכשיו לעוד סנטור, ג'ייקוב ג'אביץ. לא סתם ג'ייקוב ג'אביץ. ג'ייקוב קופל ג'אביץ. עכשיו, ג'ייקוב ג'אביץ, בטח ידעתם, שמעתם על הג'אביץ סנטר בניו יורק ודברים כאלה. הוא היה סנטור. לפני שהוא היה סנטור, הוא היה קונגרסמן. והוא היה קונגרסמן באזור שלנו בוושינגטון הייטס. עכשיו, סיפורי ג'אביץ. אולי משהו אפילו קצת מצחיק. האימא של ג'אביץ, האימא של זה שבסוף היה סנטור ג'ייקוב קופל ג'אביץ, מה היא עשתה בחיים? היה לה פושקארט. מה זה פושקארט? פושקארט. A cart that you push. והיא הייתה מוכרת מצרכים בפושקארט שלה. זה סיפור אחר על אלה ש... יוצאי גרמניה וכולי שהגיעו לוושינגטון הייטס. קצת סיפרתי, יש לי עוד כמה דברים כשאני אדבר על פרשת קורח ואל תשאלו אותי מה הקשר, שנדבר גם על זה. אז זה היה התפקיד שלה בחיים. מה היה בעלה? האבא של ג'ייקוב ג'אביץ? האבא של ג'ייקוב ג'אביץ היה מה שאנחנו קוראים באנגלית a janitor. מה זה janitor? אפילו פחות מאיש תחזוקה. איך אומרים janitor? שרת, נכון? הוא היה שרת. עכשיו, זה פשוט מזכיר לי. אז זה, אלה ההורים של ג'ייקוב ג'אביץ, גברת פושקארט ומיסטר שרת. אוי, אבל זה פשוט נזכרתי בעוד משהו, ותצלחו לי שאני הולך מעניין לעניין. ג'אנטור שרת, כן. כשהיינו בישיבה, אחד מראשי הישיבה, הוא כבר בטח לא חי. אחד מראשי הישיבה קראו לו רב דוד ליפשיץ. ורב דוד ליפשיץ, הוא היה בן אדם מאוד מאוד נחמד. אבל הייתה לו בעיה אחת. הוא תמיד היה צריך, הוא היה קצת בובה. הוא תמיד היה צריך להכיר טוב את כל התלמידים שלו. אז למשל, הוא היה מחבק את התלמיד ועושה ככה כדי להיות בטוח שיש לו ציצית. כן. וכל תלמיד חדש, הוא היה שואל, ביום הראשון שנכנסו לכיתה, נכון?
קוראים לך ויינברג? אתה בטח הבן של הרב ויינברג שאני מכיר, כן. ואתה, איך קוראים לך? והבחור נתן את השם, אני לא זוכר מי זה היה. והרב ליפשיץ אומר, ומה עושה האבא שלך? אז הליצן הזה אומר ככה, רבי, he's in a shul, הוא בבית כנסת. דרוב פונשול? אז הבחור אומר, לא רבי, זה ג'אנטור. בקיצור, טוב, זה לא כל כך חשוב, אבל אני חושב שזה מאוד מעניין. עכשיו אנחנו באמת מגיעים לכמה סיפורי ג'אבט שאני עדיין מתרגש. ג'אבט היה קונגרסמן בדיסטריקט שכלל וושינגטון הייטס. ביום כיפור, כל שנה, ג'אבט היה הולך ברגל, הוא לא היה דתי בכלל, אבל הוא היה הולך ברגל מבית כנסת לבית כנסת בשכונה. אבל הוא היה מתאם שהוא יגיע לבית הכנסת של זיידי לפני שזיידי דורש, מפני שהוא מאוד אהב לשמוע את הדרשות של זיידי. אז אני זוכר כילד, ג'אבט נכנס לבית כנסת, דבר ראשון שהוא עושה, הוא מוריד את הנעליים, יום כיפור, ויושב, מחכה לשמוע את הדרשה, אולי מקבל גם איזה כיבוד, מפני שהוא מאוד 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 אהב את זיידי, אז כמובן הוא הגיע גם כן לבר מצווה שם הבן יחיד. עכשיו איפה קונגרסמן שהפך להיות סנאטור? אלה היו הטיפוסים באמריקה שאי אפשר להפריד בין העובדות האלה לבין החיים של הציבור באמריקה. עוד דבר אחד, היו גם רבנים צבאיים. אני תמיד אוהב באמת לסיים עם משהו קצת יותר מעניין. במלחמת קוריאה, אני חושב, זה הרבה לפני מלחמת וייטנאם, היה גיוס גם של רבנים צבאיים, היו המון רבנים צבאיים. זה שהיה המנהל הראשון של ישיבה סולובייצ'יק, שקראו לו מריס בזדין, הוא היה רב צבאי, ואני זוכר כשהוא בא במדים שלו, לישיבה סולובייצ'יק, אחרי שהוא כבר לא היה המנהל שזיידי החליף אותו, הוא בא במדים ואני רואה אותו בחצר ומתנשק איתי במדים, כולם במדים. למה זיידי לא היה במדים? זיידי, ואפשר לבדוק את זה, התנדב לצבא, הוא רצה להיות רב צבאי, אבל בדקו אותו וראו שכל פעם שירו באוויר הלב שלו הלך פפ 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 והחליטו שהוא לא מסוגל, אבל הוא רצה להיות רב צבאי גם כן. עכשיו, היו כמה שלא כל כך רצו בישיבה, ובזה אנחנו בעוד רגע נסיים. בישיבה החליטו לפי גורל, ממש גורל, פורים, לפי הפור, יחליטו מי חייב להתגייס לצבא האמריקאי בתור רב צבאי, מפני שהיו זקוקים בהרבה רבנים צבאיים. יש אפילו בול אחד,
שבו יש פרצוף שרואים רב וכומר שאוחזים ידיים כאשר הספינה שלהם האמריקאית טובעת. יש מי שמעוניין בבולים יוכל למצוא את זה. בקיצור, בחור אחד בכיתה שלי לא היה מעוניין להפוך לרב צבאי, להתנדב. אבל הפור נפל גם עליו. והוא היה שבור. הוא גם כן היה קצת המל. מה הוא עשה? כשהוא עבר את הבדיקות, אתם מספיק מבוגרים, אתם יודעים מה זה בדיקת שתן? אוקיי. כשהוא עבר את הבדיקת שתן, הוא הכניס קצת סוכר. אבל תפסו אותו, וגייסו אותו ראשון. וזה סוף הסיפור. I love America.